זה המשפחה הגרעינית שלי, איתה עשיתי את החגים, ואיתה נדליק גם נרות חנוכה. אתה לבד איתה כל הזמן? אני לבד איתה. והיא ילדה טובה. לא אוכל, כי בגלל שאין לי אפשרות, אני צריך לאכול רק דברים תכונים, וזה בעיה. בזמן האחרון גם אין לי עזרה בבית, ממש אין לי עזרה. היום רק אני עוזר לאחרים. יש לי מעקבים, זה קצת תופס את הברך. זה, בלי ניתוח זה לא עובר, אבל אומרים שבגיל שלי לא עושים ניתוח. נותנים לי זריקות בברך, פעם בחודשיים וזהו. זה גם כן, זה קרדילוק ללב. זה נגד אלרגיות, יש לי איזה פריחה, 4 שנים האחרונים ולא מצאו ממה, מקבל זריקות. זה תרופה נגד כאבים. מלא אבק, מ-2 לאוגוסט עד היום, אף אחד לא ניקה את האבק. היה לי איזה עוזר שנתנו לי מהביטוח הלאומי, והורידו אותה. זה בעיה שאני כבר לא מבשל. שאשתי הייתה חיה, הייתי מבשל אני. היום אני כבר לא מסוגל לעשות אפילו שקשוקה. מי מסדר לך את החדר? אני לבד. לפעמים אני אין לי כוח להצדר, הנה, הכל זרוק. הכל זרוק, כן? הכל קשה, אי אפשר לתאר, אני... כלים אני עושה, לא משאיר שום דבר, כמה שאני יכול. וטוב שאני לא אוכל בבית, ככה שכוס תה בערב עם קצת ביסקוויטים וזהו. אני לא מתלונן, לא יודע להתלונן. אין לי אף אחד, אין לי, ממש בודד. אין לי שום עזרה מאף אחד. זה החיים שלנו, צריכים קצת להתחשב. במיוחד האלה המוסמכים לעשות את זה, באמת. לא ביטוח לאומי, ולא רווחה, ולא כלום. אין לי שיניים בכלל, אין לי שום דבר. גם משקפיים היום אני צריך, טוב? בגיל 85 אני חושב שמגיע לנו קצת יותר תשומת לב. אני אוכל לא בשביל לחיות, אני אוכל בשביל לא למות. שנוכל לשרוד עוד קצת. אני אוכל לא בשביל לחיות, אני אוכל בשביל לא למות.